מפריע, אני אגיד לך מה לא מפריע לי, לא מפריע לי שאלכסנדר לחריש שנחשב לאחת מההבטחות הכי גדולות בעולם הקולינריה. מסיבות החשב. ובכלל התחיל באינסטגרם את הקריירה הקולינרית, ובכלל את ההכרה הציבורית שלו. הנה, נשאר אותו, הוא כאן איתנו באולפן, הוא לא קשור לפרשת יעל גולן, הוא בסך הכל בחור מבריק של אוכל פנטסטי. אז אלכס, מה? ספר. סך הכל השתחררתי מהצבא. כן. שירת המצע, אתה אומר, למסי שירת המצע. כן, הייתי בנחל. השתחררתי מהנחל, ואימא שלי עברה לקנדה. אוקיי. עם אחותי הלכה ללמוד שם שנה. אז אני בעצם הבנתי שתכלס אני צריך לבשל. כן. כן. אוכל מזין. אימא לא בבית. כן. אז התחלתי ככה באזורים כזה, לקחת דברים מהמקרר ולנסות לחבר וזה, ומה עובד ומה לא עובד. ובהתחלה זה היה קצת, כאילו, לא הלך לי כל כך טוב, ואז לאט לאט אנשים התחילו להתלהב, כאילו החברים והמשפחה. ואמרתי, יאללה, אני הולך... אבל אלכסנדר, כשאמא נוסעת לחו"ל ורוצים לעשות אוכל, עושים ביצה, פסטה? לא. מה זה הדבר הזה? איך גמרנו עם בורת סלק? זה נגיע לזה, זה עוד פעם לא הגעתי לזה. זהו, זה ככה התחלתי את הלימודים שלי בכלל לאהוב לבשל. אמא שלי לא כל כך מבשלת בבית, אבל סבתא שלי מבשלת הרבה, סבתא שלי טריפוליטאית. כאילו אני חצי טריפוליטאי, חצי קנדי, אז אני קיבלתי קצת את האהבה לאוכל מסבתא, פחות או יותר. אבל לא מבין, בישול מולקולרי זה יותר שפים, עולם השפים או יותר מעבדות כימיה? אני אגיד לך את האמת, אני הייתי תלמיד גרוע בבית ספר. אני לא למדתי כימיה ולא כלום. פשוט מתי שמשהו מעניין אותי, אז אני אשכרה נכנס לזה. אבל מה, איך אתה... אני ניסיתי ללמד את עצמי לבשל, הצלחתי לגמור בפופקורן במיקרו, זה הכי רחוק שהגעתי. ניסיתי. זה לא עובד. מה, איך אתה... הרי בישול מולקולרי זה דרגה של מדע שפוגש בישול, נכון? איך אתה מגיע לזה בכלל? אדם חובבן לחלוטין. קניתי ספרים ועשיתי לעצמי מערכת שעות, שבעצם קבעתי לעצמי את הלוח זמנים של כאילו מה אני הולך לעשות, וכל יום למדתי פרק. יש ספר קוראים לו מודרניסט קוזין, שהוא כאילו... זה התנ"ך של ה... כל היה קורא. זה התנ"ך של המשל המודרני. זה לא של... יש שם משלב מלא טכניקות ומלא דברים. אז משם בעצם למדתי את הבסיס, ואחרי זה נתתי לזה כאילו... ילד בכפר סבא עושה ניסויים באוכל? למה? בגני תקווה, ולא, כאילו, לא יודע, זה פשוט מעניין אותי, מסקרן אותי. תשמע, ניגש אליך עכשיו, אתה לא יודע, אני לא יודע, מעטים יודעים שי גולדן הוא כוכב אינסטגרם בפני עצמו. כן, כן. ואוכל זה משהו אתה יודע, אינסטגרם זה כפות רגליים, חתולים ואוכל. אבל האוכל שלנו נראה טוב וגם לא רק באינסטגרם. כן, כן, הוא נראה טוב גם בעולם האמיתי. בני, יש לנו את העולם האמיתי? כן, זה העולם האמיתי. מה קטע עם הבועות הזה? אתה רוצה פירוט של המנה? כן, כן, ספר לנו מה. בעיקרון יש לך, זה בועות של סלק. בועות סלק. בועות סלק. איך עושים סלק בועות, אוקיי? אני מוסיף לזה פשוט אלמומים. אני מפוצץ את זה שם. לא, אתה יכול להרים את זה. זה לא רע. מרימים את הבועות? זה לא רע בכלל, אפילו יותר מלא רע, זה אפילו טוב. אז יש לך שם טרטר של אינטיאס. טרטר אינטיאס, כן? כן, עם גויאבה. כן. בצל מוחמק, בצלי שלט מוחמצים, סלקים צבעוניים, צנונית אבטיח. צנונית אבטיח? צנונית אבטיח, זה סוג של צנונית. כן, זה התפיסה הזאת שבישול צריך לעבוד על כל מיני חושים, על מרקם ובישול. תשתדל לשלב קצת מהכל, קצת מהמרקם, קצת מהטעם. כאילו, יש לך את המרקם של הבועות, יש לך את העדינות של האינטיאס, יש לך שם את הבצל שנותן קצת קראנץ'. כאילו, הכל משתלב, יש שם ויניגרט של יוזו ושמן זית. ויניגרט של יוזו זה אחד מוצרים אהובים עליי. יוזו זה מדהים, יוזו זה מדהים בכלל, כאילו, לדעתי. מה הדבר השני שלך? זה נראה? יש לי פטיש לכבד אבז. למה? לכבד אבז. זה לא מכבד אבז? זה כבד אבז. חסר לנו רק דרי גוס ולסגור את העין היטב וכל מה שקורה בכלל. כן, זהו. אז זה כבד אבז, זה פרפה של כבד אבז, זה מתכון שבעצם לוקח, זה מתכון של אסטון בלומנטל. כן. זה מתכון שלוקח בערך איזה 3 ימים להכין, כאילו מההתחלה עד הסוף. בעצם מה שאני עושה זה אני לוקח כמה סוגים של פורט, ברנדי, בצלי שלוט, חימין, שום. אלכס, אתה עובד עכשיו במסעד 3 כוכבי משלן בלונדון, ג'ורו בשם עוקב אחריך, הפכת
חובב חמוד לכישרון אמיתי בתופעה. תופעת הבישול המולקולרי, מגני תקווה. זאת אומרת, זה נותן גם תקווה לאנשים. איך זה קורה? אני בכלל האמת אין לי מושג, פשוט אני עושה מה שזורם לי והולך לי כרגע. מתי המסעדה המולקולרית שלך? לא בזמן הקרוב. למה לא בעצם? למה לא? דבר ראשון, אני יודע שאני רוצה להתעסק באוכל. כן. אני יודע שאני רוצה להתעסק באוכל, וזה אין ספק, כאילו. מסעדה, אני לא יודע אם דבר ראשון יש שהקהל בארץ, כאילו, בכלל מוכן לזה עוד. לא בטוח. לא נראה לי. כאילו, אנשים פה הם ממש מכירים את האוכל של המחשבה הבית. שאדם, שעוד הרבה אנשים יחסו לדבר הזה, הוא מאוד עצוב. זה מנה יוצאת דופן. אני חייב להגיד לך שהישראלי, כפי שאני מכיר אותו, מעדיף סלק מאשר בועות של סלק. כי אז הוא רוצה סלק, או משהו לשים בפה. אלכסנדר לכניש, הרבה תודה בהצלחה, אנחנו נשמע לך, אני מניח, לא אחת ולא שתיים. טלי בץ, גם אנחנו נשמע לא אחת ולא שתיים. תשמעו, יש כאן דיבור חם מאוד על בועות הסלק. אנחנו כנראה נצטרך לבדוק את העניין. לא מבינה מה הטעם של זה, גם זה. אני יכולה כרגע רק לדמיין, אבל אולי אם תהיו תכתוב לי. אוכלת אוויר אדום. מעולם לא טעם. לא, אוויר שלי בדרך כלל לא צבע. אינטרס כזה לא טעמתי בחיים שלי, פשוט ברמה אחרת. טוב, אז או שתזמינו אותנו, או שאנחנו פשוט נמצא איזושהי קונסטלציה להגיע אליכם. מבזק מולקולרי. מבזק מולקולרי. אנחנו ננסה, נראה איך זה יצא בסופו של דבר. הצלחה. טוב, תודה.